ערב טוב לכולם. ברוך השם, ממשיכים בהלכות תפילה. אנחנו הגענו לסימן נ"ג, סעיף י"א. עדיין אנחנו בדיני שליח ציבור. אז אנחנו ניגע בכמה פרטים חשובים, יישר כוח. מרן כותב ככה: שליח ציבור שמעריך בתפילתו כדי שישמעו קולו ערב, הוא מושך, וואי איזה קול יש לו. אם הוא מחמת ששמח בליבו על שנותן הודעה להשם יתברך, בנעימה תבוא עליו ברכה. והוא שיתפלל בכובד ראש ועומד בהמה ובהירה, אבל אם מכוון להשמיע קולו ושמח בקולו, הרי זה מגונה. הוא מכוון להשמיע קולו. תשמעו איזה קול יפה יש לי, תראו איך אני סוחב. ומכל מקום, כל שמעריך בתפילתו לא טוב עושה מפני טורח הציבור. שולחן ערוך, טורח ציבור, רבותיי. כמה, תכף נדבר מי זה טורח ציבור, מי זה מרוקאים, לא מרוקאים, בני תורה, לא בני תורה. נדבר גם כן מה הפוסקים כתבו לגבי כמה זמן לתת לעמידה, גם כן בדקות. זה גם צריך להתייחס לזה. יש ויכוח, כמה זמן עמידה נעשה. שפעמים אתה רואה, אתה עוד לא מגיע לאתה חונן, כבר הוא עושה שלום. מה עושים? דבר ראשון, זה לא לפה, בהמשך בעזרת השם שניגע בנושא חזרת השץ וכו', אבל זה כלל שצריך לדעת אותו. וזה האמת היא, מי שכותב את זה, מי שפוסק את זה, זה הגאון הגדול רב שלמה זלמן אוירבך. אבל זה כל כך אמיתי ופשוט, שכל, אני חושב שכל בר דעת צריך לומר את זה. אומר הרב, לפני שנכנס לסוגיה של כמה אנשים להמתין להם, גמרו את העמידה, אנשים גמרו את העמידה. מה עושים? עושה לו פעמיים חמסה, יש עשר. כמה שאני צועק, אומר לא, מספיק שש. מתווכחים, לא מתווכחים, לא משנה. זה סוגיה כמה מותר בשביל להתחיל חזרה. אבל יש פה בעיה אחרת שצריך לשים לב אליה. נגיד שצריך עשרה. זה הגיוני שבית כנסת של 200 מתפללים, עשרה סיימו להתחיל את החזרה, תגידו לי, זה הגיוני? מה זה? מה זה? עסק פרטי? מה זה הדבר הזה? קבוצה יושבים עם הערים, עושה לו עכשיו הוא מקסימום לצאת מחשש של ספק, אז הוא עושה עוד בעיניים שיש עשר. והוא אומר לו, לא, השתיים אלו הם מתחילים איתך. 200 מתפללים נמצאים באמצע עמידה, והוא נותן מרביץ. הפסידו קדושה, הפסידו הכל. רבותיי, הלכה למעשה, צריך שיהיו רוב הציבור סיימו. שמעתם? רוב הציבור סיימו. אבל אני רוצה להדגיש נקודה חשובה מאוד. אחרי שיש את המינימום רבי בן ציון של עשרה, עוד פרמטר צריך להיות, שהוא רוב ציבור. עשרה לא הגיוני מתוך 300 מתפללים, עשרה סיימו להתחיל חזרה. מה הם פה, כבשים? אם יש עשרה, והלכה אומרת עשרה, אז אני לא אחכה לרוב, צריך לכל הציבור. אני מדבר אחרי שיש לך את ההלכה הזאת, כולם דנים, 6, 8, 9, דרך אגב, מרן הרב עובדיה כותב מפורש. אתם רוצים מדעת דעתו של הרב עובדיה? לא רוצה להיכנס מה הוא אומר ומה הוא אומר. מפורש הוא כותב. חזרה, תעמידה, שחרית ומנחה, נגיע לזה בעזרת השם, צריך שיהיו לפחות, כולל החזן, 9. שמעתם? לא 6. אין להתחיל חזרה ב6. זה מפורש הרב עובדיה כותב ככה. ההוא אמר והוא אמר, לא ניכנס לזה, זה לא רציני. תראו, איך? לא ניכנס לזה עכשיו, זה לא הסוגיה. לא ניכנס, נגיע לזה בזה בהמשך, זה לא הסוגיה עכשיו בכמה מתחילים חזרה. אבל אנחנו כאן נגענו בתורך ציבור, אני צריך לדעת, מה זה תורך ציבור? יש פה ציבור. עכשיו אני רוצה להדגיש נקודה חשובה. אני אמרתי את זה. בית כנסת שיש תפילת שחרית כל בוקר, באים למניין הזה 100 איש להתפלל. אבל אתה יודע מה זה לחץ של הבוקר, לא צריך לספר לכם, מי שיוצא לעבודה, כולם בלחץ. תגיד, נץ מאוחר או לא מאוחר, כולם בלחץ.
שם על עניות דעתי רבותיי, אם יש התנגדות, אז אני לא מתכוון לזה. אני מדבר בכסף רגיל, שאנשים עובדים, חד משמעית, לא צריך לחכות לרוב הציבור. ואני אגיד לכם גם למה. חלק גדול מהציבור שממשיך את העמידה, הוא שמח שאתה מתחיל את החזרה. והוא שמח, אל תחכה לי, תעשה טובה, תתחיל. אני עוד 6 דקות צריך לצאת. אני מעדיף להתמקד בעמידה, אני אפגוש אותך ברצה, ברכת כהנים, כפל תפילים, ואני הולך. הם עצמם שמכוונים בעמידה, הם שמחים שאתה תתחיל את החזרה. זה המציאות. עכשיו, אם תגיד לי, יש אנשים פה, מה פתאום? למה אני אפסיד? על זה לא דיברתי. יש פנסיונרים שלא ממהרים, נכון. אבל בדרך כלל, ביום חול, בהרבה מקומות אין את הצורך לחכות לרוב ציבור. אבל תורך ציבור, אז פה כמה פרטים חשובים. כותב הרב ככה, מביא בספר נחמד מזהב, כשהחזן עושה קטעים עם נגינה, נגענו פה שהוא מנגן גם, יש עניין רבותיי לעזור לשליח ציבור, שמעתם? לפעמים אדם אומר, שמע, עכשיו קמתי, אני עייף, תתאמץ, מה פירוש? למה הוא מסכן צריך לעבוד בשבילך? אתם יודעים איזה קושי זה להיות חזן על הבוקר, ואתה לבד נמצא על הטבע? אתם יודעים איזה קושי זה? אתה מתחיל נשמת כל חי, בר מינן, מה זה בית העלמין פה? לא ברצינות. אף אחד לא, באמת ככה, אין לך כוח. כל אחד ירים מאמץ, ירים את הקול שלו. כותב הרב, תשימו למביא בשם ככה, מביא בשם הצדיקים, זה כבר חסידות, כן? זה לא, אבל אני אומר לכם, פסקי תשובות מביא ככה. מי שלא עוזר לשליח ציבור, אל תיקחו את זה אבל הלכה, שלא יהיה פה. אתם יודעים, יש הלכה ויש חסידות. אבל כדאי שתדעו מה החסידים עשו מזה. אומר, עובר על לא תעמוד על דם רעך. איזה מנהג? נשמת כל חיי המנהג, כולם מנגנים. אבי ירון, אני מדבר במקום שכל הציבור, הללויה הללויה בקודשו. הוא עושה פסוקי דזמרה, הללויה, אף אחד לא עוזר לו. לא, לא, אנשים תעבנים, עייפים. תעבנים, לא זזים. לא זזים, זה הסיפור. עייפים עוד לא קמו. תראי את עצמך, זוז את עצמך. תדע לך, אני לא יודע אם אתה כבודו חזן. אני שנים חזן. בפרט בימים נוראים. אם אין לך כוח של ציבור, אתה לא יכול לתפקד. ויש לך כוח ציבור, אנשים אומרים, בוא, מאיפה הכוחות שיש לך אותם? מן, מנחה, נעילה, תעף באוויר. בדיוק, הנפש של האדם מרימה אותו רבותיי, ואם אתה זה, אני אומר לכם את האמת, אני לא יודע איך אנשים הולכים לקהילות בחול, אומר לי, אתה נכנס שם 300 מתפללים, כמו מוזיאון, כמו איזה קוסם הביאו אותו. אף אחד לא עוזר, אני רואה רק את השטרות, הוא אומר. הדבר היחיד שמצליח טיפה לדרבן אותו, הוא סופר את השטרות. אין מצב, אין, אף אחד לא עוזר לך. לך תפלל עם חבר'ה מתחזקים, תראה מה זה, הופכים את הקירות. בית כנסת רועד. אתה אף באוויר. זה צורה של תפילה. אומר בן נחמד מזהב מביא שיש בזה גם שום חסידות. מצוות הקם תקים עמו. אומר אדם צריך לעזור. אדם יש לו פה חמור תחת מסעו. צריך לעזור לו. אדם מסכן סוחב. הוא סוחב פה את הציבור. תעזור לו. עכשיו בתוארות תשובה. בתשובה מביא בחלק א' סימן כ"ח. מניין פרטי רבותיי. כללי תורך ציבור משתנים. מה זה אומר? יש אחד פתר בכסת פרטי. בפרט מהקורונה, קמו המון בתי כסת פרטיים. עשו מניין בחצר, המשך הזמן נהפך לפנלית, ונהפך לבית כנסת. כן, בארץ מפוצץ. זה פרטי של בן אדם, זה חצר שלו. והוא החליט במניין הזה, רבותיי, התפילה היא איטית. אני רוצה כל פסוקי דזמרה, מילה מילה. רבותיי, שיש אדם פרטי מקים עניין, כל מי שלא נוח לו שלא יבוא לשם. אז תשימו לב, אין לי צוק מקום כזה תורך ציבור. רבותיי, יש פה בעל הבית, הוא ככה החליט. הוא החליט המקום הזה לאט, נקודה. מי שלא נוח לו, הוא לא אומר לא נוח לו, הוא לא יפגע באנשים, אבל שידע מי שאומר תורך ציבור, לא יודע מה מדבר. עכשיו כותב כף החיים. סימן צדיק, סיף קטן חף. תקשיבו טוב מה כותר בוטה, כמה צריך להיזהר בזה. כל זה פוסקים מה שאני מביא לכם.
מי שממהר את השליח ציבור בתפילתו. וכן אלו הנחשים האלו, סליחה שאני קורא להם נחשים, כי הם באמת כמו נחשים, שממנים שליח ציבור המהר בתפילתו, עבירה גדולה בידם. מכיר את אלו מה עושים? הוא בשקט, מעלה את האור, יש פה חזן שכולם רוצים, מה הוא עושה? כבודו תעלה, עכשיו מי יבש אותו? בערמומיות, קודם כל זרק אותו לפרונט. עכשיו הציבור שתחיל לאכול את הקש. עכשיו הוא העלה אותו, הוא מינה אותו, זה כמו חבר כנסת. אז אלא, תתחיל להריץ. תתחיל להריץ. אחרי הכללים. זה דיברנו על זה הרבה זמן. זה הרבה זמן. קודם כל, אנחנו לא דיברנו שהוא פסול. נדבר עכשיו על עצם התופעה שהוא מעלה מישהו מהיר. מהיר. אחד מהיר, יש בתי כנסת, אתה יודע, שמה זה יש? לצערי, אני לא יודע אם מותר לומר את המשפט הזה. יש בתי כנסת שיש רב שמנהל אותו טוב. סליחה שאני מדבר ככה. אולי הקצנתי, תקנו אותי. אולי דווקא הבעיות אני קולט אותם. אולי יש לי בעיה שרק הבעיות הן מגיעות אליי. אבל מה שאני יודע ואני מסתובב, אתם יודעים, שאני יוצא גם שבתות, סיפורים בלי סוף. הרב אין לו שיניים. פה אצלכם, פה אצלכם, בעיר הסמוכה אליכם. מכיר כמה רבנים. ידוע השם. אני מבקש טלפוני. אומרת, אי אפשר לזוז כלום. אתה חושב 100 פעמים להגיד ככה, או לא, גבי בחצי עין רומז לך. באמת, אני דבר איתך ברצינות. לא תרצה אותו. הוא אומר, אדוני, יש עוד כמה שמחכים פה. אז הוא לא יכול לעשות כלום. עכשיו, יש מקומות בגלל זה. כל אחד נהיה מן דאמר שם. כל אחד, עם הארץ, תמיד, נהיה מן דאמר. הוא יעלה, תעלה אותו, תעלה אותו, תעלה אותו, ואז עבירה גדולה בידם. נשים לב לזה. כותב ספר הגן, גם מי שמהר שליח ציבור פסוקי דזמרה לאומרם במרוצה, כותב נענש. אני אגיד לך, יש מה שאתה אומר. יש גם בשבת אנשים אליהם סבלנות. אבל מי זה אנשים? מי זה אנשים טיק טק? לא, אתה קובע רוב הציבור. קודם כל צעירים, כמה אחוז הם נמצאים מהציבור? דבר ראשון. דבר שני, הרבה רע שהם עושים. זה דבר ראשון. דבר שני, גם מי החזן שלך? אם יש חזן אחד שגם שהוא עושה מהר אוכל לך את הלב, אתה צודק. ויש חזנים שהם טובים. זה תלוי בהרבה נתונים. טוב למי? למי? למי שמהר, יש הרבה אנשים סובלים מזה. אבל אני לא מספיק לכוון, לא מספיק להתפעל כמו בן אדם, אני לא באתי לפתוח את זה כמו גומי. היום לצערנו זה נכון, נהיה כולם בלחץ. אפילו באזורים שלכם, לא רק בירושלים, שזה חבית נפץ. באמת אני אומר, אני יודע אצל המרוקאים בארץ, תמיד התפילה הייתה מילה במילה. עם מנגינות, כמובן, עד ברכת יוצר. שם איבדו את הסבלנות, מרביץ, תקצר. אבל עד לשם חבל על הזמן. ואז ישיר אפשר לחלק אותו לשלושה מנגינות, טיפול עליהם, זה בכלל אטרקציה. איך? אני לא אמרתי שווה או לא שווה. אני אומר לך, עכשיו, אני אשאל אותך שלקח את המרוקאים שהם באמת בטבעם אנשים קרים, אנשים רגועים, כן. ראית פעם מרוקאי בכנסת מרוקאי צועק, למה זה פה לאט? לא ראיתי דבר כזה. כי אין מנגינות שם, מה זה למה? למה זה מהר? ביום השנה כיפור, שיש מנגינה, ראית איך עושים לקדישך? ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כן. תלוי. כל דבר לגופו, צריך לבדוק את זה. תלוי לגופו. אתה קורדי, לא? איך אתה תוכל להיכנס שם בכלל? אז שב ושקט. שב ושקט, לא ישמעו שלכלכת עליהם. כמה זמן, כמה דקות לתת לעמידה? אני אגיד לכם את האמת, יש כמה וכמה פוסקים שכתבו, זה כתב 11 דקות. לממורמרים כמובן. חם בן ציון אבא שאול אומר ביום חול 7 דקות.
אני אומר לכם מה נראה בממוצע. אם זה מקום של אנשים שבני תורה, שאתה יודע, מילה במילה ולא ממהרים, למה שבע? גם שמונה ותשע יכול להיות. אתה לא לפי המצב. אבל אם זה מקום שכולם בעלי בתים, חמש, שש זה המון. אני אומר לך, אתה גומר שש, אתה רואה, כולם יושבים על הספסלים, אחד לא עומד. כל דבר לגופו. מקום נורמלי שמגוון, אני חושב שש דקות ביום חול זה בסדר. שש דקות. שש דקות. כמה? כמה? חמש דקות. חמש דקות. והרב מה אומר? מה זה רב? איתה, הגיעו להסכם. כמו הכנסת, אין מי שיחליט. הלאה. לא, אני לא חזן, אני הרב. אבל אם אני גם מסיים, אני אף פעם לא נותן לחזן שיחכה לי, אם סיימתי צריך להתחיל, מה פתאום? אני צריך לסרוק את כל המקום, ואז אני אומר לו להתחיל או לא. רואה שסיימתי צריך להתחיל? אני מסתכל, רואה, רוב עוד לא סיימו. אני בגלל שמחכים לי, אני גם בלחץ, זה לא טוב לי. כשאני מפנה במקום אחר, אני יותר רגוע. אף אחד לא מסתכל עליי. פה אתה לחוץ, אולי אנשים גמרו. שאם הייתי בסוף, אז באמצע המידה אתה יכול, כאילו אתה מכוון, פותח את העיניים ומסתכל מה קורה. אבל פה קדימה אני עומד, ואין לי מראות אחוריות לראות מה קורה. אז אתה לחץ, אולי אנשים גמרו. זה הבעיה, זה הבעיה. ואם תגיד, אל תחכו, תחזו מה שזה, אז יהיה יותר גרוע. הוא יראה, חלק גמרו, יתחילו. לא פשוט, אני אומר לכם, לנווט את הדבר הזה לא פשוט. אבל זה תלוי מי הציבור. מי הציבור? רוב הציבור בני תורה, שרוצים להתפלל ולכוון כמו שצריך, אז אין מה לרוץ, זה לא חמש דקות, זה כמו שאמרתי, שבע דקות, לפעמים קצת יותר. זה תלוי לפי הציבור. כן. ברור שפסוקי דזמרה למהר עדיף מאשר העמידה. פשוט. פשוט. אבל הרבה פעמים גם בתי כנסת, פסוקי דזמרה, הציבור עוד לא באו בכלל. אתה מבין? רבי דודי, הרבה פעמים רוב הציבור לא הגיע בכלל. אתה רואה אותו מתחיל לנהור בקיבה סוס פרו. אז זהו, אז איפה תרוץ? לאן תרוץ? סתם תרוץ. אמרנו פה, ואמרנו וחזרתי, ועוד פעם, אבל למסקנה, כי גם אמרתי שחזרתי בי, וזה עוד פעם חזרתי בי. שבאמת, אם אין ציבור הרבה, בדרך אגב אני אומר, נמשיך, קדיש שלפני... הודו לדחות אותו לפני ברוך שאמר. זיכוי הרבים. לא רק שירוויחו קדיש, יש הרבה אנשים שזקוקים לומר את הקדיש. אז תחכה לפני ברוך שאמר, תעשה אותו שם. בפרט בשבת, עד שאנשים באים, כמה יש לך? 12, 13, עד ברוך שאמר הגעת ל-50 איש. מצוין. אתה מתי נכנס שבת עכשיו? אתה יודע מתי נכנס שבת? אתה יודע מה קורה ב-4? אנשים בלחץ לא נורמלי מה שקורה, נכון? אותו לחץ, עתק הדבק, בשעה 7:30 גם שנכנס שבת. לא יעזור. לא יעזור, זה כל דבר הזה, זה תרבות. זה לרוץ לעבודה בדקה ה-90, לרוץ לכולל, לרוץ לשיעור בדקה ה-90, לעבודה לדקה ה-90 הוא בא, גם רץ, לא מספיק שאתה כלום, ישר... ואלו שהם אחרת, אלו שהם סודרים, אתה אותם תמיד מקדימים. אמרו חפה במזמנה ב7:30. הצלם לא הגיע, אז קנים כבר ב6:30 מחכים שם. הלאה. שערי תשובה מביא, גם הבן איש חי כך כותב, שימו לב, מי שקולו נמוך וחלש, וגם מעריך בתפילתו, יש להחליפו בשליח ציבור אחר, רבותיי. אני אומר לך, תרס לבתי כנסת, הבעל קורא, לא שומעים אותו בכלל. לא שומעים אותו. אומר, ואף שמסביבו שומעים ובסוף לא שומעים, תחליף אותו. אין דבר כזה, תגיד לציבור, תתקרבו. צריך אחד שיש לו קול, ואין לך קול, מצטער, אתה לא מתאים להיות פה חזן. תהיה מתאים באיזה מקלט של 12 איש. איך? מה יש? אין מושג כזה חיוב. גם לאשכנזים, חיוב צריך להיות מתאים לציבור. מה זה חיוב? מה הציבור צריך לסבור שאבא שלו נפטר, תגיד לי? אתה מבין?
הלאה, אומר מרן סעיף י"ב, אין ממנים, מה, שליח ציבור, מי שקורא לאלפין עיינין, ולעיינין אלפין, אצלו עין זה א', וא' זה עין. זה מה שמרן מביא את הדוגמה. אין ממנים. כותב הביאור הלכה, אפילו באקראי, אם יש שליח ציבור אחר, אל תעלה אותו. א' עין, עין, א' עין דרך כלל לא עושים, אבל עין א' הרבה עושים. הרבה עושים. איך? גם זה נגיע. אומר מרן, לא למנות אותו. אבל יש אחד, מרן החידה אומר, אומר, תראה כבוד, אומר לרב, תעלה אותי חזן. אומר, אתה לא יודע לעשות, אתה עושה עין, אתה עושה א'. כבוד הרב, בוא תראה איך אני עושה. מסכן, כמעט נחנק. אומר ברכי יוסף, אתה יודע מה יקרה לו, יברח לו באמצע התפילה. גם הוא לא יודע לכוון, וגם רוב הבלבול הוא יתבלבל, גם זה אל תצמוך עליו. איך תתאמן תקופה כזה, תבוא אלינו. עד כדי כך. היה אחד בבריסק, אחד בריסקר, יש להם הכל שם, הקפדות וחומרות, בא להתפלל ערבית בזיכרון מוישה בירושלים, בשתיים בלילה. שם זה 24 שעות, העסק עובד. ערבית, בקיצור, היו שם מניין מצומצם, מצאו איזה בנדיט אחד, עובר ברחוב, תשלים מניין, הגיעו לשמע ישראל, הוא עד שומר את השמע, הנשמה שלו יוצאת. ש, ש, ש. חס איזה אחד מקטמונים שאומר, למי אמרת ש? הוא נבעל, אמר, שמע ישראל. הוא אומר, הוא שחרר אותי. הלאה. עכשיו, אומר הרדב"ז, גם שאר אותיות שמחליפים, גם כן רבותיי, בכלל הדבר הזה. אם אין אחר, וזה מה שקורה בהרבה ציבורים, אין שליח ציבור אחר, רוב הציבור, זהו. מקרה כזה, אפשר באקראי לעלות אותו. עכשיו, עוד נקודה בפרט הזה, לפני שנמשיך סעיף הבא. איך? לא, אבל הוא שליח ציבור. אבל הוא שליח ציבור. אבל הוא שליח ציבור. שליח ציבור יש כללי, מה פירוש? הוא שליח ציבור. חוזרים על הברכות. אפילו שלא מוציא, נכון, מה שאתה אומר, אינו דוגמאות שהוא לא מוציא את האחרים מדי חובה, אז יש שינוי בכמה פרטים, להקל. פה זה לא עניין של להוציא. הוא שליח ציבור, צריך אחד שמוליך את התפילה. קדושה, קדיש, כל הזה. סתם חוזרים על החזרה. עכשיו, חלל שבת לא רק שלא יש שליח ציבור, גם למניין אפשר לצרף אותו, אבל לקדיש וקדושה הוא כן מצטרף. מה הכוונה? הוא מצטרף, אבל זה תפילה לא במניין. שמעתם? כך כותב רבי משה פיינשטיין. זאת אומרת, למה קדיש וקדושה כן? אומר, כיוון שקדיש וקדושה זה מצוות קידוש השם ונקדשתי בתוך בני ישראל, וגם הוא מצווה בזה, לכן הוא מצטרף. אבל זה לא תפילה במניין. אני כל שבוע מתפלל יום אחד בשבוע באיזה מקום. אנשים, השם עושה אותם בתשובה שלמה, שהם לא שומרי שבת. ואנחנו עושים להם תפילת מנחה, ובחורף גם ערבית, לפחות שפעם בשבוע התפללו. אז אמרתי להם בשיעור, אחד השיעורים, שאתם כולכם גויים. אתה מחמוד, אתה חמוד, שחקו. אבל הבינו, חלל שבת זה כמו גוי, זה הלכה, זה לא אני המצאתי. אומר, אם אנחנו גויים, אז איך אתה מתפלל איתנו? אני אגיד לכם את האמת. מרוב שאני אוהב אתכם, אני מוסר נפש, מפסיד תפילה במניין בשבילכם. בסדר רצינות. תדעו לכם, אני נחשב באותו מתפלל לא במניין, רק בשביל שאתם תתפללו פעם בשבוע, ושתהיה לכם קדושה וקדיש. וכן אני מתפלל איתכם. אבל למעשה, נרשם לי בשמיים, התפללתי לא במניין. אני עושה קצרה, אני עושה, מה פתאום? קצרה. ערבית, קדיש, קדושה. מנחה קצרה, מה יש לך? קדיש. זהו. גם שוחרית אותו דבר. קדושה, זהו. אין. אין חזרה, מה פתאום? זה מה שאנחנו עושים. זקת הרבים. לפחות יזכו להתפלל תפילה, שתי תפילות. בקיץ תפילה, בחורף שתי תפילות. שיעור בחצי צהריים, מספיקים גם לפני, אין מה,
זה, אבל לעלות חזן בחלל שבת בפרסיה, מה פתאום? אין דבר כזה. עכשיו, זה גם למדנו שיעור שלם על זה. אתה מדבר על קטן, מגיד בר מצווה, שלא יתמלא זקנו. במילה אחת, רק באקראי מותר לעלות אותו. רק באקראי. באקראי. מה זה? לא, זה לא משנה. אין פה יופי ולא יופי. אין. היא יפה והכל. זה, אנשים, תבין, לוקחים את התפילה, בוא, זה לא, יש הלכות, זה לא הולך ככה. יש הלכות. היום נהיה מודה חדשה לצערנו הגדול שהפוסקים, גדולי הפוסקים כתבו על זה, מנהג נוצרים. התחילו בשנים האחרונות, זה לא היה אף פעם. כלי נגינה בתפילה. רבותיי, יש מכתב מחתם סופר, כל גדולי הדור אז חתמו על זה. מנהג נוצרים, אני הייתי בר מצווה לא מזמן, הייתי, הזדעזעתי. באתי לבר מצווה של מישהו, באתי מורה, התפלעתי במוקדם, באתי מישהו בשיעור הזה. הגעתי, אני אומר לכם, הרגשתי כמו בכנסייה. כולם יושבים כמו איזה מופע, עכשיו איזה אחד מביאים לו כמה מאות שקלים בא לשיר, עם כמה נגנים, מופע אמיתי. זה גרוע ביותר הדבר הזה. תגמור את התפילה, תעשה לך, תעשה זה. תפילה זה תפילה, מה זה מופע? תפילה, מה זה הדבר הזה? אנחנו מאבדים, אנשים מאבדים כבר את הזה. זה כל הרפורמים וכל מה שיש היום, שאתם רואים איפה הגיעו. רק מהדברים האלו התחילו, תדעו לכם את זה. שלא שומרים על המסורת, איפה תגיע? תראו במגזר החרדי לצערנו, לשמוע את זה, זה לא יאומן. ליל הושענא רבה. ערב שבת חול המועד, רבותיי, מודעות בכל ירושלים. מופע של פלוני מתחיל בשעה 2. משהו לא נתפס. איפה ראית דבר כזה? ראית מודעות כאילו פעם בתל אביב. של חילונים. ערב שבת מופע בענייני אומה ב-2, תגיד אתם משוגעים. יגמור 2-3, ירוצו כולם בטרמפים לביתה. הושענא רבה, ממפוצצים אולמות. כלי נגינה. ואין פה צפר. אין פה צפר. משהו לא מבין. זה דורו של משיח. אבל לפחות שנדע שאנשים יבינו. תפילה עם נגינה זה לא תפילה. אל תתפללו שם בכלל. תפלל כמו בן אדם, יש לך איזה מישהו עושה ברמיז, אתה תכבד אותו, תבוא עוד שב בצד, תקרא תהילים. זה לא צורה של תפילה, זה לא ככה לא מתפללים. לא מתפללים ככה. כותב הרדב"ז, ככה מגן אברהם יביא וגם משנה ברורה רבותיי, וזו נקודה חשובה מאוד. וזה מענה, אני לא יודע, אצל התימנים אני חושב שזה הלכה הזאת לא קיימת. אומר במקום שהציבור כבר כולם רגילים להפוך את האותיות, מותר לעלות החזן. תימנים שמרו על החטא שלהם, עדיין. אבל תלך היום הרבה מקומות, אתה שומע כולם חטא, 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 חטא. נכון או לא? עין זה א', אין שום, אני אפילו הסתפקתי, אגיד לכם את האמת, אני הסתפקתי, אני לא אומר מה הלכה למעשה, אני הסתפקתי עם אחד שמדקדק באמת, במקום שכבר לגמרי הגזימו, לא יודע אם בכלל לעלות אותו חזן אפילו, הוא יבלבל את כולם. תראה איך אני הולך חזן במקום עכשיו של ישראלים, כאילו ונשאו להם, בוא נהיה, ישבו יצחקו, מה זה, בלעת צפרדע? אם תעשה להם ווה, זה בכלל ההצגה האמיתית. מה זה, סירנה? לא בצנות, זה נשמע מוזר. אני אומר לכם את האמת, אצלי רשמתי לי סימן שאלה. אני לא אומר לך למעשה. כי צריך לא לבלבל את הציבור. לא לבלבל את הציבור. אם כזה דשו בו רבים, וזה נהפך פה למשהו שמבלבל את המתפללים, בהנחה כזאת, צריך לבדוק את זה. אבל הסכמת הפוסקים, דבר שכולם התרגלו בטעות הזו, יש טעויות שהן לא מצויות. יש אחד, עליו השלום, אחד היה בשכונת לדורים שלי, שהוא היה הופך את הלמד לנון. למד זה נון. וכל שנה היינו מחכים לקריאת התורה בפרשת מצורה, שם היה קרקס באותה שבת. למה? הפסוק אומר, אומר אהן שפל מן הקיר, ואז הוא אומר שפן מן הקיר, וכולם צועקים, לא שפן, עוגר, אכבר, גן חיות נהיה בבית כנסת. זה אני זוכר בתור ילד. חיכו לשבת הזאת. חד כזה, זה בא לתת לו לקרוא. הוא כל הלמד הפך לנון. יש מרוקאים, עיר במרוקו, שנקראת ספרו. הם אצלהם קוף זה אוף. ולא רק הם, יש עוד איזה עדה אני זוכר.
יש איזה עדה גם כן, שגם אצלהם אין קוף. אני אומר לך, זה עדה שלמה. כל העדה הזאת לא עושים קוף. אדוש, אדוש, אדוש. אתה רוצה להיכנס למשרד, אתה אומר לו, תביא לי בבקשה שניצל מהאור אור אירעו, וכוס אורה עולה. אבל זה הצורה שם, לשים חזן כזה היום פה בירושלים, אני לא יודע. אני לכם את האמת. אני לא יודע אם מותר לשים חזן כזה במקום של ציבור כללי. יעלה כזה, אדוש, אדוש, אדוש. מה זה אדוש? לא ברצינות, אני לא יודע איזה צורה זה. אבל אצלהם, בתקס שלהם, יש בקס גדול כזה באשדוד, קס גדול מאוד באשדוד של העדה, כולם שם, תעלה שם כל המבוגרים, הקוף שלהם, אוף! איך? אביבי ציון של היפה. הם יתקנו אותו. אם אחד כזה יגיע למרוקו, למקום כזה, יגיד להם, קדוש, יגידו לו, אדוש. זה גם זה נקודה שצריך לשים לב אליה. הלאה. מה קורה שליח ציבור שיתבייש אם לא נעלה אותו בזה? אז באקראי מותר לעלות אותו. באקראי, מקום שמדקדקים, ובא אחד שלא מדקדק, אבל יתבייש אם לא תעלה אותו, אפשר להקל בזה. זה לא כמו שאר הלכות שאמרנו שבזה אין פשרות. באקראי אבל, לא קבוע. אותו דבר, יש לו הזכרה. אין לו חיוב, נכון, אבל הוא ייפגע אם לא, גם כן אותו דבר. עכשיו מביא המשנה ברורה, אחד שהוא מגמגם, כבת פה, אין לעלות אותו שליח ציבור, רבותי, זה מבלבל את המתפללים. חוזרים לאותה נקודה. אתה צריך להיות בצורה שמתפללים. ומי שרצה לפלפל איזה סוג גמגום, אומר אם הוא רק מגמגם באות הראשונה, ואחרי זה משתחרר לו כל המילה. מה הקשר? זה לא נקודה שהוא חותך את המילה לשניים או לא. זה צורת התפילה. זאת התפילה. יש אחד בעל קורא גם סתם קריאת התורה. כל כך כיף לשמוע קריאת התורה, שהיא זורמת יפה. יש אחד, אתה מסתכל ממוצע, כל שורה וחצי תיקון. אם לא תיקנו אותו, מתקן את עצמו. או בטעם או במילה. עצבים מכניס לך. זה לא מתאים. אחד כזה שמגמגם, גם אם הוא יזרום בתפילה, תכלה, זה לא צורה של תפילה, זה תרדל לציבור. זה מפריע להם. מקרה כזה, אבל אומרים הפוסקים, אם למשל מסכן יתבייש אם לא, בא לעלות חזן, יש לו חיוב, או לא חיוב, ספרדי יש לו הזכרה, אותו הוא רוצה לעלות. הוא יתבייש, גם אחד כזה צריך לעלות אותו באקראי. זה לא לבייש אותו. אבל מה קורה? אחד שמתרגש. אחד שהוא לא מגמגם, מתרגש, בהתחלה מסכן, אתה יודע, הוא במתח. בסדר. מה, נסגור את העולם? בזה לא צריך לחשוש. עכשיו, עוד דבר חשוב. חזן ספרדי במניין אשכנזי. יש פה שתי שאלות. בכלל מותר לספרדי לעלות בכס אשכנזי? או חבד, או בשתי בלחים. אז רבותיי, לא. רבי גבריאל, אף אחד לא. אם מוריד אותך, אין שאלה. אני דבר שלא מוריד אותך. תכף נראה מה זה זורם. קודם כל, אם אתה מדבר על חבד, יש שתי סוגי חבד. יש חבד, בתי חבד בשכונות שלכם. שם זה זורם. אבל לך לחבד המקורי שלהם, שם אתה לא יכול לעשות שום דבר לפי המנהג שלך. תקשיב, אני אומר לך, בדוק. אם אין קדיש עלינו שבח, לא יכול לעשות קדיש. אין, לא מחליקים במילימטר. יהיה מי שיהיה. הם הולכים שם לפי המנהג שלהם. לא יחליקו איתך סנטימטר אחד. בשכונות, פה, מכל המניין, כולם ספרדים עושים בית חבד פה לזכות הרבים, שם הם זורמים איתך כמו שאמרת. אז קודם כל, כשאתה מדבר על חבד, תלוי איזה חבד. זה א'. עכשיו בוא נתקדם שלב הבא. עזוב רגע את חבד. אתה עכשיו נכנסת לשטיבלך, בגאולה, בבני ברק, בלא יודע איפה, אשדוד. ספרדים עולים, לא יזרקו אותו. אבל יש תקנון בבית כנסת שאומר, פה מי שעולה, אך ורק בנוסח אשכנז. אסור לספרדי לעלות שם, לשנות להם מהזה. אבל לא יזרקו אותי, לא זרקו אותך, לא עשו מחלוקת, אבל אתה לא בסדר. כמו שאשכנזי לא יבוא בכנסת של מרוקאים ביבנה, לא נראה לי שהוא יעיז לעלות בכלל, נכון? נכון? כמה שמדברים גזענים, בוא נראה את הספרדים אם יתנו לאשכנזי לעלות שם חזן. הוא בא אלינו, מבקש ממנו להיות שלך צלם. נו. ראית מה אמרת לו? אבל פה כולם ספרדים. אני רוצה שאשכנזים יגידו לך זה בשטיב לך, מה תענה? לא, בשטיב לך. שאשכנזי יגיד לך זה בשטיב לך, תראה מה תעשה לו. הלך ספרדי אחד בשטיב לך אצלנו.
בראש חודש, יש להם, זה היה בחג ראש חודש, יש להם את המנגינות שלהם הכל, החליט להתעלל בהם. לפיד מספר 2. צריך לעשות להם ניגונים ספרדים. אתה יודע מה, ראיתי אותם, עצבים יש להם. סיים, מחייך. אני רוצה לדבר איתך בצד. אני יודע לך, עשית עבירה חמורה מה שאתה היום. מה אתה חושב? מה זה, אתה זה בריון? מה זה שוק? שמי מכנס את זה בכלל? יש אשכנזים. מה אתה בא להראות? כזה אשכנזים פה, ויש פה נועל. יש פה תקנון. אל תעלה, מי בחלה עלות? בפוסקים, תדעו לכם, חמן ציון אבא שאול וכולם, אומר, נוסח התפילה. אתה רוצה לעלות? אומר, רב בן ציון, אין לי בעת, נוכל, אתה ספרדי, תעלה. שמעת? מי שאופר, אל תעלה. אומר, רב, תעלה. ותעשה בנוסח אשכנזי. לא הברה אשכנזית. נוסח תפילה אשכנזי. ויש פוסקים שאומרים, שגם בלחש תעשה אשכנזי. אתה יודע למה? כי אתה צריך להתרגל, שלא תתבלבל בחזרה. מרן הרב עובדיה בביע עומר אומר, שב ואל תעשה עדיף, אל תעלה חזן שם. אבל תדעו לכם שהרבה פוסקים, גם אשכנזים, גם ספרדים כותבים, אם אתה עולה במקום שהנוסח הוא נוסח אשכנזי, לא רק את העמידה תעשה באשכנזי, תקשיבו טוב טוב. לא הברה, לא קמץ כמו חולם. אני מדבר על נוסח התפילה, קח את הסידור ותקרא אותו. נוסח שלהם. אתה לא יכול לשנות מהם. אתה נמצא שם. אותו דבר הם פוסקים את זה לאשכנזים. אשכנזי רוצה לעלות חזן, אין בעיה, בוא תעלה. אתה תתפלל נוסח ספרדי. ספרדי. מה עם הלחש? לחש מה מפריע לך? אומר רב שלמה זמן אוירבך, אם אתה בטוח שאתה באמת חזק, לא להתבלבל בחזרה, לחש תעשה בנוסח של אבותיך. אבל אם אתה אומר, תשמע, אני חייב להתאמן. אתה יודע, חזן היום מה עושה בלחש לפעמים? מתחיל להכין את עצמו, בוא, איזה נקדישך אני עושה להם. נכון או לא? זאת אומרת, הלחש הוא גם הכנה לחזרה. זה המציאות. אומר ככה, גם את הלחש תעשה בנוסח אשכנז. או ספרד. לא עדות המזרח, יש שלושה נוסחות. מה רצית לשאול? אם יש ציבור, כאילו הציבור הוא ספרדי, אבל המקום זה כאילו בית חב"ד, אשכנזים. מה התפלל? מה החליטו שם? אז מה עם כל הציבור ספרדי? אם זה שהחליט שם רבותיי, זה הנוסח פה, מצא 10-20 ספרדים, פריירים, אז זה המקום, הוא מנהל את המקום. אז הוא מסכים, אני יודע לכם, הוא לא מסכים, יש אחד בכנסת אשכנזי, אומר, אדוני, פה אני רוצה אשכנזי. אבל אין לך אשכנזי, אומר, אתה דואג, אני אביא את כל הספרדים. ספרדים מפולגים, אני אביא אותם לפה, אל תדאג. חתיכת קוגל יבוא על 4. אתה בא, רואה מלא ספרדים, אומר, אדוני, הנוסח שלנו אשכנז. אסור לך לשנות מזה. כמו המנהג שלהם. אין מה לעשות, אל תתפלל שם. תראה, אתם באים למקום, אתה יודע, אדם בא למקום מסוים, אחד בא לגובה, יש פה צפות. בחור ישיבה ספרדי, בחור ישיבה, הולך ישיבה אשכנזית ומתחיל לקטר. עלה בחור בתוכנית ברדיו, אומר, אני בישיבה אשכנזית, ראש הישיבה מחייב אותי לעלות חזן בהברה אשכנזית. אומר, אמרתי לו, קודם כל מה שראש הישיבה אומר תעשה. אבל ההלכה, אמרתי לו, ההלכה, אם אני אותך הלכות להכנס לישיבה בכלל. איך ישיבה ספרדית, מה אתה עושה שם בכלל? באת למקום כזה, הרב ככה אמר, זה אחרי אותו, אתה צריך לעשות מה שהרב אומר. זה המקום. הרב שלי פוסק לו ככה, אז תעזוב את המקום. זה בינתיים הרב, הוא הרב שלך, מה זה הרב שלי? מה זה הדבר הזה הרב שלי? יש פה מקום, יש פה רב, מה זה הרב שלי? לא נוח הרב הזה, תעבור מקום, נחצה החוצה, מה זה הדבר הזה? שאם באים לבית כנסת, הרב ההוא אמר ככה, מה קשור הרב ההוא לפה? גם יש תופעה, אומר לכם, אתם יודעים מה קורה, אתם הולכים לשיעורים בשבת. תופעה, אני אומר לכם, ממש, לא יודע איך לתקן תופעה בעייתית כזאת. הרב מוסר שיעור בשבת. מתחיל. קם פלוני, נהג מונית, שומע כל היום רדיו. הרב ההוא בערוץ זה אמר כך וכך. כאילו אם הרב אמר ברדיו, אז בטוח שהרב טועה. אולי הרב של הרדיו טועה. בגלל שהרב יש לו מיקרופון ברדיו, נהיה גדול הדור, אתם חושבים? אני אומר לכם, רב בשיעור תורה בבית כנסת, 99%, בהתחייבות אני אומר לכם את זה, הוא יותר צודק מרבני הרדיו. שמעתם מה אמרתי לכם? רבני הרדיו, שאלות של הפתעות שואלים אותם. אז מה קורה? לפעמים הוא יכול להתבלבל. הוא יודע הכל. זה כמו רב בית כנסת, יש לו מיקרופון, תשאל אותו בכל מה שאתה רוצה. עונה לא עונה, יכול גם טועה ומתחי גם יכול להיות. הרב הזה שמסר שיעור, בדרך כלל הכין שיעור. כמה הוא אומר, אבל הרב הוא אמר, אז מה אם הוא אמר ככה?
זה משהו לא נתפס. ואז הציבור מה אומר? המאה רצות. מה, הרב הוא ככה אמר ברדיו? הרב הזיף שיסמוך עליו. אני אומר לכם, זו תופעה לא נורמלית מה שקורה. תראו בשיעורים, מתחיל שיעור באדם, מוריד שיעור כמו שצריך, כמה הוא... אמר, אז מה אם אמר? שהוא יתמוד את קשת הרבות, תגידו שאני אמרתי הפוך, אז מה אם הוא אמר? הייתי באיזה שיעור פעם, אולי סיפרתי לכם, אני מוסר שיעור, קם אחד, אומר רב פלוני, כסת ההוא, אמר הפוך ממך. אמרתי לו, לך תגיד לו שמעתי הפוך ממנו. ההוא נדלק לו עצבים, חיפש איפה לבלוע את הרב ההוא, מה צועק? אומר, ההוא, בום ועם הארץ. בום. אמרתי לו, תחזור עוד פעם, שישמעו כולם. הרב ההוא, בום ועם הארץ. למר בור לא ידע, הטיפש הזה. אמרתי זה באיזה מקום, כמה אחד אומר לי, מה מצחיק? אומר לי, מה מצחיק? אמרתי לו, להיקה בחינה. באמת מה מצחיק? על זה אני בוחש, אז לא יודע אפילו להגיד את המילה בור, אתה עוד אומר מה מצחיק. זה מה שהולך היום. צריך לתמרן, רבי גבריאל. אבל השלושה אלו, גם כל אחד אומר משהו אחר. זה מחלוקת החמוצים, הערוצים. מחלוקת בין ערוץ זה לערוץ זה, מה עושים? לא מדבר ברדיו. אז לא רדיו, בשכונה, מה זה משנה? יש לך רב תלמיד חכם, בספרים. פה, מה זה אומר? פה זה אותו דבר, מה זה פה? למה זה פה? למה פה יש פה איזה דיקטטורה, מה לומר? למי אני מכיר? אתה תחליט. מה אני אחליט? תחליט, הרב הזה אני הולך איתו. אני עניתי לך, תחליט לך רב אחד, תחליט לך רב אחד, הרב הזה מה שאומר לי, אני עושה, לא תגמור. יא חביבי, לא תגמור. אני רוצה לומר לך, המחלוקות האלו לא ייגמרו. ויהי רצון שלא ייגמרו. כשאתה פותח, אין פה כל שורה המחלוקת, תגיד לי? זה התורה כולה, מה אתה רוצה? דברים מפורשים, אתה רואה שתיים רבים, זה מביא ככה, זה מביא נפוך. כתוב, תקרא, הם רבים ממש כתוב, לא בניחוש. הם קוראים, אומר, אני קורא הפוך ממך. אתה תחליט מי אתה הולך וזהו. למצוא זה, לא תגמור. יש אלו הסוקרים, יש כאלו הדם שלהם זורם, כל יום מלקטים, הוא אמר ככה, הוא אמר ככה, הוא אמר ככה, אמר ככה, אמר ככה, אמר ככה. חיים מזה. למה? זה לא יפתור את הבעיה, זה לא יפתור את הבעיה. יש הלכות שלא... אבי ירון, יש הרבה הלכות לא קשורות לחומרה וכולה. איך עושים? מה עכשיו חומרה? איך חומרה? מה, תעשה כל דבר 8 פעמים לרצות את כולם? אין דבר כזה, זה לא יהיה פתרון לזה. זה לא יהיה פתרון לזה, אין לזה סוף. אתה עושה רב אחד, אתה הולך איתו. לא יודע דעתו בזה, אז יש דעת אחר, אני שומע בינתיים. אם נשמע שומר אחרת, אני אלך עם זה. ככה זה חייב להיות, אין לזה סוף רבותיי. זה לא רק זה, אין לזה סוף. אין לזה סוף. יש כאלו הרב שלהם בית הוראה. תקשר לבית הוראה, עונה לך מישהו, תבדוק. אותה שאלה קשר 30 שניות אחרי, תקבל תשובה הפוכה. תבדוק, תראה. מחלוקת הקווים. מה תעשה? אין לעשות, אין לעשות. אין לדבר סוף. תחליט משהו, תלך איתו. הלאה, יש דבר רבותיי חשוב מאוד, תקשיבו טוב טוב. הרב אוירבך כותב על זה קצת לשון זה, אתם יודעים, באשכנזים, יש את האשכנזים החרדים, ויש את האשכנזים הדתיים לאומיים. שם האשכנזים, כוונתי, לא משנה חסידי או לתאי. הם הולכים על המסורת שלהם, כל אחד לפי העברה שלו. יש הרבה שינויי עברות אצלהם. אתם יודעים את זה. יש אצלהם חלק או זה אי. כן? נכון. נכון. לפי אבותיך כן. נכון. להם כן. נכון. נכון. למה? כך גם חסידים למשל, יש מהם שאומרים או זה אי. אומר לא תותיר ממני עד בוקר. זה הנוסח שלו. זה משהו בעיה. כל זה. אבל אם הוא לתאי יעשה ככה, הוא לא יכול לקרוא ככה בתורה. זה חס ושלום, הוא מקלל את עצמו. אני עונה לך, למי שזה המסורת שלו. אני מדבר על משהו אחר. אומר הרב אוירבך, יש כאלו ככה, שימו לב.
חזן אשכנזי, במניין אשכנזי, שהוא עושה בעברה ספרדית. דתיים לאומיים. הרב אוירבך, כך הוא כותב שמה, אומר, אשכנזי חרדי, שהזמינו אותו, יש לו חיוב, הוא רוצה לעלות, ואז אומרים לו, תעשה כמונו. נכון, לא, לא, זה אזור של דתיים לאומיים, והם עושים בעברה ספרדית. אומר הרב, אסור לו בשום פנים להפסות לעשות כמונו. אף שהוא מורה לאחרים, אפשר לשנות את זה. אומר, זה בשום פנים ואופן. יש שם לשון ממש, לדעתו, צריך להיזהר בדבר הזה. מה יש לנו בפרט הזה לפני שנסיים את הנושא הזה? עכשיו, סעיף הבא בעזרת השם, זה סוגיה של פוחח. מה זה פוחח? זה ועוד סעיף אחר כך, רבותיי, זה נושאים מאוד חשובים, הסעיפים האלו. לעלות חזן, זה סעיף אחר כך. זה גם לגבי סומה, ואחר כך סעיף חשוב מאוד שמצוי. אדם יכול לעלות חזן שלא אמרו לו לעלות? אמרו לו פעם אחת, לא אמרו לו פעמיים, יכול לעלות? יש המון פרטים בדבר הזה. יש אנשים החליטו, רוצה עוד חזן, הוא עולה חזן פשוט. לא מתבייש, הוא מתפלל פה קבוע, יהיה חסדך השם, פשוט עולה. מישהו אמר לך לעלות? אז זה גם מאוד מאוד חשוב הפרטים האלו. בעזרת השם, זה בשבוע הבא, אבל פוחח זה סוגיה של שרבולים קצרים. מכנסיים קצר, שרבול קצר. יש כל מיני אנשים שהם מסכנים, אין להם כסף לבגדים. או יש כאלו שיש להם מכנסיים עם המון חורים לצדקה שיכניסו להם שם. חתכים כאלו. כזה צריך לדעת. יפה, מה עם השרבול התלוש? זה גם נצדבר על זה. איך? לא, יש כאלו היום בגבאים שלקחו חולצה, גזרו אותה, ואפילו עשו שם גומי לאלו שיותר בריאים. איך? כבודו אומר ביזיון. אני לעניות דעתי כתבתי על זה תשובה שזה נכנס היום. בהתחלה זה אני מסכים איתך. בהתחלה זה היה לצנות. תראה, מקובל, אם המלך באים אליו בצורה הזו עם בגד מיוחד, אבי שלמה, מלך עכשיו נכנסים את אופן שנכנסים אצלו, שמים איזה בגד מסוים. בחוב מי שילקח גדול את המוקיון. ככה, היום, ככה כולם, כל המקומות מדברים עם המלך. לא, ככה לא עושים כולם. לא, ברחוב, לא בית כנסת. זה גילוי, גילוי בשר. ניגע בזה, ניגע בזה עושים שבוע הבא, בלי נדר, בפרט הזה. אנחנו נדבר על זה, יש מתפלל ויש שליח ציבור. גם בקיבוצים יש הלכה לשליח ציבור. כן, צריך לדעת את זה. גם שהציבור מגיע שם, אבל השליח ציבור זה דין אחר. יש כאלו גם כן הולכים, כמו בציבור שלכם, אחוז גבוה פה, הולכים בקיץ עם בלי גרביים. נכון? באזורים החרדים אין מושג כזה בלי גרביים. זה לא מקובל. אתה בא לשם, מסתכלים עליך כעוף מוזר, כאילו מאיפה ברח הבן אדם הזה. לא, דבר ברצינות. מי שהולך היום עם סנדלים, בלי גרביים, באזור חרדי, תשמע, יש סיכוי שיזרקו לו צדקה? אולי, אני לא יודע. זה צריך להתייחס לדבר הזה, אם יכול להיות בקור כזה חזל או לא. כן? זה דבר שהוא מוזר. כל דבר הזה צריך להתייחסות. כי המקום יש לו משקל. מנהג המקום יש לו משקל. מקום מסוים, כולם באים נעלי אצבע, זה המקום שכולם הולכים. אז זה, יש לזה התייחסות. אבל מכנסיים קצר, זה כבר משהו יותר גרוע. זה משהו בעצם לא מכובד. לא מכובד, זה משהו אחר. חולצה קצרה, אנחנו נדבר בזה, כן. מה, יש דבר כזה? לא ידעתי. רבי ראובן, כבודו היה פה בשיעור? היית פה? אתה אומר לי גבאים. וגם שיש גבאי והביא רב, הרב הזה גם דמה. לא יכול לעשות כלום מסכן. אני הייתי בזה, הייתי בזה, ברוך השם, עברתי כמה גלגולים במקומות האלו. סיפורים שמה אני אספר לכם, לא תתפעלו, כי אתם מכירים סיפורים יותר גרועים. לא צוחק. יושבים כמה מנהלי עסקים שהקימו ועד, ואוי ובוי מי שהולך לפי הקו. ואם הרב טיפה לא בקו שלהם, טיפה רק, אמר מילה, מה אתם מוצאים, ערק? הלו, אתה יודע שהרבה מחכים לבוא לפה. פטרים אותך. הייתי באיזה מקום בארץ, מוסר שיעור שם המון זמן. לא אגיד איפה. לא אגיד. תקשיב טוב, הכסת הזה היו לו, לא מגזים לך, שבעה גבאים. כנגד שבעה מדורי גיהנם. חבל שלא הקרימו רע 10 מכות מצרים. עכשיו, זה לא כסף קטן, זה כסף שיש לנו 400-500 מתפללים.
משהו, וכולם צעירים, עצמאים וזה. והייתי פה למסור שיעור. ואז אמרו לי, תשמע, אתה נחמד, לא מכירים אותי כמה אני נחמד. בוא תהיה רב שלנו. לא מבינים שאיזה כללים משתנים שאתה נהיה רב. זה לא לבוא להסתחבק בשיעור. יש אחריות כבר. תיקן, ואיפה הרב שהיה? רב שהיה? לא, אל תשאל. מה היה עם הרב שהיה? רב מוביל שיעורים, מקדם אותם. קם אחד הגבאים, ראש הפעור, ליל שבת, לפני שהרב דורש, רבותיי, שבת שלום ומבורך, קם מספר הודעות, הודעה חשובה האחרונה, אני רוצה להודיע פה על התפטרותו של הרב. מה זה, פורים? הוא מסתכל, כן, הרב עשה חתירה נגד המקום, עשה הכל, בא לפתוח איזה תלמוד תורה, לא יודע מה מסכן, לא משנה, לא בא להיכנס אבל לצורה. קם אחד, קנה לי דבר השם, או לא, אתה רוצה להירגע? אמר, הוא אומר לו, אם אתה לא יושב, אני נותן לך בית. קיצו, הלך שם קרבות בליל שבת בכנסת. הרב הלך, אני אקח את הצרעת הזאת לעצמי, אני רוצה להיפגש עם הרב הזה. תיפגש איתו. אני בדרך לקבוע איתו פגישה, לא, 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 אל תיפגש איתו. אל תיפגש איתו, נביא מישהו אחר. תבוא שבת תהיה איתנו קבוע, יש לך וילה לשבתות, מזכורת, הכל, הכל. אחד הגבאים היה בא לשיעור כל שבוע. יום אחד מתקשר, אומר, תשמע, כבוד הרב, אני לא אבוא כמה שבועות. דרך ארץ הוא מודיע. טוב, בסדר. אתה יודע, וזה, לא הבנתי מה הוא מנסה זה, אני לא שואל שאלות. לא בא, לא בא. אני הולך עם שבת במקום אחר אחרת, פוגש מישהו, אומר, אוהב זה אקשן אצלך. אתה אומר, מה אתה מדבר? אומר, מה, אתה לא רואה זה? חוץ לכבוד המקום, חוץ לכבודכם, ההוא היה רואה עיתון ידיעות אחרונות. אומר, בידיעות אחרונות יש כתבה. מה? אומר, בשבת הגבאים רבו ביניהם, והוציאו סכינים אחד על השני. וזה שאמר לך לא בא לשיעור כמה שבועות, קיבל צו הרחקה. אני מאותו שבוע התחלתי לבוא עם שכפ"ץ. תגיד לי, זה בית כנסת? מועדון לא הייתי מקים ככה, מועדון לא הייתי פותח בצורה הזאת. כואב הלב, 400 איש באים, כמו שיקבלו רב לשיעורי תורה בשבת, יקדמו אותם. באים לתפילה והולכים רק בשביל המסורת, ושבעה עבריינים שם יושבים מנהלים את הקופה, כל אחד איש ישב על זה. וזה מכת מדינה חד משמעית. אין מה לעשות. אין מה לעשות. וגבאים לא ישמעו גם. זה שלא, הוא הקים את זה. הוא קבלן, הוא בנה את הבית כנסת. אתה רב תגיד לי מה לעשות? אתה תלמד אותנו מה? אתה תמסוד רשן, נחמד, תבוא להזכרות, רבבון כזה תהיה. פינת ליטוף. אתה מבין? אתם צוחקים, זה לבכות. זה הבעיה שיש היום. אז זה הבעיה. זה הבעיה. אני מדבר עם רבנים שבא לבית הכנסת, אומר להם שני, הכסף הוא שלך? אומר לו, לא תראה פני גיהינום. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.